הגעתי לישראל עם אמא שלי בגיל 8. קיבלנו ויזה, שזה אשרה זמנית, רק כמה זה יהיה זמני. אני כאילו חיה עם זה 14 שנה. יש לי חברים ישראלים וזה, ואני רואה אותם, את החיים שלהם, וזה חבר'ה בגילי, כאילו גדלנו ביחד. ואני רואה את החיים שלי, וזה מה זה קשה לי. אמא בקנדה, והאחים שלי בגרמניה. פה זה כאילו רק אני ואבא. היא לא רצתה לעזוב אותי, והיא אמרה להם שאם היא תמות, אני אמות איתה, ואם היא תחיה, אז אני אחיה איתה. הדרך היא ממש ארוכה. העביר אותנו לאנשים שיעריכו אותנו ממצרים לסיני. הפכנו להיות תלויים בבדואים. לא היה לנו אוכל ולא מים ולא בגדים. והיו אנשים שלא שילמו להם המשפחות, אז הם כאילו השתמשו בהם כדי להפחיד אותנו. ומה שהיא אמרה לי, אני איתך, אני אוהבת אותך, אני שומרת עליך. לאט לאט נרגעתי, אבל הפחד עדיין לא עזב אותי. 3, 2, 1. אני לא מקבלת יחס שאומר, זה הבית שלך ושתהיי פה כל החיים שלך. יכולים לגרש אותי מחר. לא בחרתי להיות פליטה. אף אחד לא רוצה להיות זר, ואף אחד לא רוצה להרגיש לו שייך. מאמא, בת כמה את? אני 36. כל החיים שלך עד 36 שנה שעברה.